תסתכל. הרמיה, רגלי. אמצע. אין לי שום בעיה ואין לה שום בעיה. טוב, come to me. שלום, שלום, סטנדרט, nothing special. שלום. תעשה טובה. תעשי טובה. שום בעיה. היא מאבחנת את הסיטואציה ותוקפת רק כשיש כיפה. סטי, ביקור. פלץ. תודה, חשוב. סימולציה של ערבי, מחבל, תוקף. קלאסי להיום. אני אתן לה פקודה לשמור על הפרמטר שלי והיא תצמד לתוך הגוף שלי. אני כרגע הולך, ויקטור, I'm going back and forward. At your time, you come closer to me, you don't do nothing. At the third time, you touch. come. צמוד אבא. תסתכל, אני אתחיל להתקדם, הוא יבוא, come from this side. צמוד אבא. ברגע שאני שיניתי כיוון, המטרה מאחורה, היא מאפשרת את המטרה. כל מקום שאני זז, תעמיד הפנים שלה למטרה. לא משנה מה אני אזוז, הפנים שלה יאבטחו את המטרה. תמיד. היא שומרת ראש. שלום שלום. היא מזהה שאין אלימות, שהכל בסדר, אין שום בעיה. שומר ראש אמיתי. היה ניסיון תקיפה. רדי? קם! בואי נעבר. כמובן, נגמר. פוזיציה א', חוזרים לאותה נקודה.